מה זה סרוליק? תראה לי את זה לאנשים. זה לילדים קטנים. איזה עמוד? אז תעשה משהו אחר עכשיו. איפה, איך יודעים איזה עמוד זה? עכשיו תעבור דף. איפה איזה שיר? אה, תעשה להם השם מלך. איזה יופי. ספרדי רציני, אה? טעמים. עכשיו תשים להם את זה, נראה מה זה. מה זה? תורה. איזה ספר יפה. המכון הקודש.